איפה נעלמת? מאיר יצא. אוי, מחכה לחבר שלו שיבוא. וואי, אם אני מת זה לא טוב. לא עשו פה פרי? תנו ביחד. רק קודם. כנס, כנס. זה שם? כן. פידי? חס וחלילה? יופי. כן, כן, יופי. לא, לא רק לך. אל תרביץ לו. אני ארים הכל. רגע, לא, קרס לי גם. קרס הסרט. עש לי גם. מה הסיכוי אבל? לא! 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 למה? לא! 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 מה לא! קרה? לא! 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 אי אפשר לצלם או משהו? אני לא יכול לצלם את זה. לא, לא, זה במסך השני. Hmm? ראיתי את הרגע הזה. מה לעשות? שיתוף.